שלום לכולם, כאן עינת גדליהו מצמרת פיתוח העצמה מתמטית. היום נעסוק בפונקציה רציונלית ונלמד איך גוזרים פונקציה זו. אז בוודאי אתם שואלים איך גוזרים פונקציה רציונלית? לצורך כך יש לנו את הנוסחה הבאה. לא להיבהל, את הנוסחה הזאת אתם מקבלים גם בדף הנוסחאות בבגרות, ואין צורך לזכור אותה בעל פה, אלא לדעת במיוחד איך עובדים איתה. אז כדי לעבוד איתה אנחנו צריכים לראשית לזהות מי הפונקציה שנמצאת במונה ונכנה אותה כ-fx, ומי הפונקציה שנמצאת במכנה ונכנה אותה כ-gx. לאחר שזיהינו, נתחיל לבצע את הגזירה בסדר הבא. בשלב הראשון יש לגזור את הפונקציה במונה ולכפול אותה עם הפונקציה המקורית שבמכנה. לאחר מכן יש להחסיר את המכפלה הזו במכפלה של הנגזרת של המכנה בפונקציה של המונה. במילים אחרות שיסייעו לנו לזכור, נבצע נגזר כפול נשמר, פחות נשמר כפול נגזר. מי שיכול לזכור את זה בצורה הזאת זה גם יכול לעזור. את כל הביטוי שהתקבל במונה יש לחלק בפונקציה של המכנה בריבוע. בואו נתרגל זאת באמצעות דוגמה ונגזור את הפונקציה הבאה. y שווה 3x לחלק ל-x בריבוע מינוס x מינוס 6. ראשית עלינו לזהות מי הפונקציה הנמצאת במונה ונכנה אותה כ-fx, ומי הפונקציה שנמצאת במכנה ונקרא לה gx. בואו נרשום אותם בדרך הבאה. fx שווה ל-3x, gx שווה ל-x בריבוע מינוס x מינוס 6. ליצור איזושהי תשתית הכנה לקראת שימוש בנוסחה, נגזור כל אחת מהפונקציות. f תג של x היא 3, g תג של x היא 2x מינוס 1. כעת, לפני שנתחיל לעבוד בנוסחה, אני מזכירה שעלינו ראשית להתחיל בנגזרת של המונה, נכפיל אותה בפונקציה המקורית של המכנה, לאחר מכן בנגזרת של המכנה כפול הפונקציה המקורית של המונה. בואו נראה איך מבצעים את זה בדרך הבאה. שימו לב, עלינו לפתוח ולפשט את הפונקציה באמצעות חוק הפילוג וגם באמצעות כינוס איברים דומים, ולהגיע לפונקציה המפושטת ביותר על מנת שנוכל להיעזר אחר כך בנגזרת לעוד דברים נוספים. בואו נתרגל זאת באמצעות פונקציה נוספת ונגזור את הפונקציה הבאה. y שווה 5x ועוד 3 כל זה בחזקת 4 לחלק ל-3x מינוס 2 בחזקת 10. נזהה תחילה את הפונקציה נמצאת במונה שהיא 5x ועוד 3 בחזקת 4 ונכנה אותה כ-fx. הפונקציה נמצאת במכנה היא 3x מינוס 2 בחזקת 10, נכנה אותה כ-gx. נגזור כל אחת מהפונקציות, כאשר אני מזכירה לכם שמדובר פה בנגזרת של פונקציה מורכבת. הנגזרת של המונה היא 20 כפול 5x ועוד 3 בחזקת 3. הנגזרת של המכנה היא 30 כפול 3x מינוס 2 בחזקת 9. מזכירה לכם שכדי להתחיל לעבוד עם הנוסחה אנחנו נתחיל בנגזרת של המונה כפול הפונקציה המקורית במכנה, ולאחר מכן בדיוק להפך. נתחיל להציג בנגזרת בנוסחה של פונקציה רציונלית, הנגזרת של פונקציה רציונלית. שימו לב, אני מבצעת זאת כרגע, כאשר אני מקפידה מאוד על הסדר. כעת המכנה בריבוע. ברגע זה, מה שנעשה כעת, ניקח את ה-30, המספר 30, ונרשום אותו בהתחלה, לפני הביטוי של 5x ועוד 3 בחזקת 4, ו-3x מינוס 2 בחזקת 9, מטעמי נוחות. כך אמורה לראות הנגזרת, אך עלינו להמשיך הלאה ולסדר אותה בצורה שהמונה יהיה מכפלה של מספר פונקציות. לצורך כך אנחנו נוציא גורם משותף משני הביטויים. הגורם המשותף הוא 10 כפול 5x ועוד 3 בחזקת 3 כפול 3x מינוס 2 בחזקת 9. וכל מה שנשאר לנו, אני מניחה כרגע את הכל בסוגריים, כל זה על מנת ליצור ביטוי במונה
שהוא יהיה מכפלה של מספר פונקציות. כמובן שעלינו לפשט את הביטוי, ואם ניתן לכנס איברים דומים בתוך הסוגריים נבצע זאת כעת, ונפתח באמצעות חוק הפילוג את הסוגריים. נצמצם במידת הצורך את המונה והמכנה אם ישנן ביטויים שהם שווים. שימו לב, מזכירה שניתן לצמצם רק כאשר מדובר במכפלה של ביטויים. דבר האחרון, ואנחנו נוציא עוד גורם משותף ממינוס 9x מינוס 13 שזה מינוס 1 ונכפול אותו ב-10. נקבל בסופו של דבר מינוס 10 כפול 5x ועוד 3 בחזקת 3 כפול 9x ועוד 13, כל זה לחלק ל-3x מינוס 2 בחזקת 11. אז מה למדנו היום? איך גוזרים פונקציה רציונלית? גזירת פונקציה רציונלית מתבצעת באמצעות הנוסחה הזו. יש לזהות את הפונקציה הנמצאת במונה ויש לזהות את הפונקציה הנמצאת גם במכנה. למי שנוח יכול בצד לבצע את הגזירה של כל אחד מהם ולאחר מכן להציב בנוסחה של נגזרת פונקציה רציונלית. לאחר שתהיו מיומנים בכך תוכלו ישירות לבצע את הגזירה כולה מבלי להוציא כל אחת מהפונקציות במונה ובמכנה בנפרד. מאחלת לכם בהצלחה. אם עזר לכם ואהבתם שתפו את החברים. ממני עינת גדליהו.